שלום לכם וערב טוב. היום נרשמה עוד ירידה קלה בטמפרטורות. בסך הכל ברוב האזורים טמפרטורות רגילות, ממוצעות לעונה, לאורך מישור חוף, אפילו מתחת לממוצע. אז בואו נראה מה צפוי לנו הלילה. שמיים בהירים בדרך כלל, פה ושם נכנסים עננים גבוהים, שזה עדיין מאפיין את התקופה הזאת. בערים אנחנו מדברים על 16-17 מעלות, לאורך מישור חוף 19-20 מעלות, בצפון הנגב 17, באילת 25 מעלות. גם מחר מזג האוויר יהיה בהיר עד מעונן חלקית, שוב באותם עננים גבוהים שיהיו מעלינו. אלה הטמפרטורות, מאוד דומה למה שהיה לנו היום, כמעט ואין שינויים, 28 מעלות בערים, שזה בדיוק הטמפרטורה הממוצעת לעונה לאורך מישור החוף, קצת מתחת לממוצע, 25-26 מעלות, אבל 65% לחות, בצפון הנגב 32 מעלות, באילת 39 מעלות, והנה כבר התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, 28 מעלות מחר בירושלים, 27, גם ברביעי, גם בחמישי, שישי, תראו איך מתחמם, 31 מעלות, כל זה לקראת הירידה שתגיע ביום שבת, אז עדיין מגוון, כן? לא כל הזמן יציב. עד כאן, וערב טוב.